אתה רוצה זין אתיופית? באמא שלי הייתה לי ביד, לא רציתי. אתה רוצה להרוויח 400 שקל? לא מאמין. באמא שלי, אני נותן לך ביד. אתה רוצה? לא, כן. אני שואל אותך, קודם כל תשלמו לי 90 שאני אהיה... מה? הנה, רק. תקשיב. רגע, אתה רוצה שתיקח 400 שקל. אתה לוקח 400 שקל, בן זונה אני לא נותן לך. אני בן 1,000 זונות. תסתכל. אתה נשאל שתי שאלות קלות, כמו מה צבע, השלט ירוק, נכון? 2 קלות כאלה. למה אתה לוקח ימינה אבל? יאללה, שיהיה, מה זה משנה? מה אתה אומר? 2 שאלות קלות, כמו מה צבע הרמזור, זה אדום, נכון? ושאלה אחת שכל ילד יודע, קצת קשה, אתה מרוויח 400 שקל אם אתה עונה על 3. יאללה. בסדר? כן. אם אתה לא יודע, אתה לא מפסיד, לא יגיד לך אפילו 5 שקל תפסיד. יאללה. אבל התנאי שלי, הם לא מדברים, לא עוזרים, אפילו לא צוחקים, אם זה מצחיק. טוב. מוכן? כן. איך קוראים לך? אלי. אלי. שים לב, אלי, שאלה ראשונה. הנה, הם צוחקים, אתה לא מקבל כלום. לא, הנה, לא צוחקים. אני אמרתי לך. לא צוחקים. רגע, אבל מה עם הכסף שלי? תשלמו לי, שיהיה לי חשק לשאול. אלי, נו, מביא לך 400 שקל. מה זה שלם? רגע, הוא מביא לך 400 שקל, נו. שאלה ראשונה שיהיה מעניין. לא. תבינו, עכשיו תביא הורדתי 400 שקל, אתיופי. יא בן זונה. עכשיו הורדתי אתיופי שאמר לי, אני אתן לך אחר כך. אמרתי, רד מהר. אתה איתי? 90 שקל. עם התפריג'ה. צריך לשלם עליי? כן. מה, אין לי צריך לשלם עליי. זה הוויכוח הזה. אני לא אוהב, אני אוהב לגמור, תזדיינו אחר כך. לא, הם מזדיינים איתי ביחד. אתה יודע כמה אני עומד, אפילו אתם גדולים. עומד שעה, הם עושים חשבון ואני בצד. עיראקים זה תחמני, זה לא מסתר, אחי, אני תימנים ועיראקים. יואו. זה על האיסטר, אתה מבין? זה שתי תחמנים. מה אתה אומר? זה עוד שבוע אתה תגמור את החשבון לא הזה? יגמור, הוא מדבר איתי עם ריביות וזהו, לא נורמלי זה. סוחר. יאללה, שחרר. שחרר לו כסף, שחרר לו 90 שקל. מה יש פה? 100. קח 10 שקל. יהיה לי בריא. שאלה ראשונה. נו. אז אתה תפריע. לא מפריע, באמא שלי מפריע. מפריע. כי זה מצחיק, שלא? לא מצחיק. 2 פשוטות. מה צבע חרא של תרנגולת? מהר. אתה לא יודע. חום יפה של פרה, מהר. לא עונה. הוא לא עונה, דומתם, צבע שחום של... אל תדבר, אסור לך לדבר. של פרה מה הצבע? גם חום. יפה. שים לב, השאלה הקשה, מי זה ראש ממשלת יפן שנאשם בפלילים בפרשת לוקיד, מרטין לוקיד, חברת המטוסים, הוא לקח שוחד, הוא העדיף אותם, מי זה? שעזרה? לא, אתה יודע? אתה יודע? תענה. לא, אתה יודע או לא? אני שואל אותך שאלה. שואל אותך שאלה אתה יודע, תענה לו. ראש ממשלת יפן? אתה לא רוצה לענות. אני רוצה... חפש באייפון, אתה מבין? חפש בגוגל. אבל זה כבר לא תופס, אתה יודע או לא? מה, איך אתה לא יודע, טמבל? לא, איך אתה יודע? אתה יודע? רגע, תחזור על השאלה. אתה לא יודע, נכון? תחזור על השאלה. אתה יודע למה אתה לא יודע? תחזור על כי השאלה. אתה אלוף הארץ בחרא. בחרא אתה מבין, חום. זה, יודע, אתה יודע, פרטי פרטים בחרא. אבל מה, תשאל אותו משהו נורמלי. איזה אלוף הארץ. משהו נורמלי, שמחה גורם. אלוף הארץ בחרא אתה אלף. אני אגיד להם את זה שאתה אלוף הארץ. תגיד לו. תגיד לו. אלי, מה נסגר? אשתון חרא הוא מבין, תן לו חרא אין לו בעיה. זה היה כדאי לך להגיד, אני לא אסע בשבילי? היה כדאי לך להגיד את זה? אלוף החרא. אני מהר תחרות לא תופס מקום ראשון. אלוף החרא,
אלי, היה כדאי לך? איך הוא אמר? אני ב-80 לא נוסע, ראית? איך ירד לי מהאוטו בלי להודיע לי? יוקף לבטן, יוקף, אלוף החרא אלי. לא, הוא מבין בחרא, מה אתה רוצה? הוא יש בחרא, אחי. הוא מבין מה אתה רוצה ממנו. די, שפכת לו את זה. אני לא יכול. די, שפכת. אלי, לא היה עדיף מההתחלה לתת 90, לא להתלכלך עם דמוקרט, אלי. כמה שיש לך תשמע, אני אוהב אותך. תגיד, אלי, היית בגואדלחרה? היית אלוף בגואדלחרה? בחרא, אחי. יואו, הרגת אותי, קופת לי הבטן. תן לי רגע. אמא שלי הרג אותי. אלי, זה לא כזה חשוב. יואו, הרג אותי, אחי. השם שלו קוקויו תנקה. יואו, הרגת אותי, אבל אתה לא אחי. תבין בזה, מה אתה מבין? בקוקויו מבין תנקה. בחרא. אבל יואו. שמת לב, מרוב שהוא יואו. לא זורם, והוא יואו, לא יואו, נתן לי הרגת לעשות את זה, הוא לא עונה, ראית? יואו, הרגת אותי באמא שלי, הרגת אותי. אש. אפשר להגיד, המונית הזאת שדרגה את היציאה שלך. חבל לך על הזמן, אחי. וואי, קופת לי הבטן. יואו, הרגת אותי. ציינתם אתיופית?